יש איזה לשונות, לשונות שרגילים בני אדם לומר אותם. קודם להגיד את הדבר הזה, מה שברור לי. נדרים, פירושו, מחלת האיסור על החפץ. נדרים, חפצה, שבועות על הגברה, האדם. למשל, אם אדם אומר על בהמה, זו עולה, זו שלמים, זו חטאת, זה, מה זה? נדר. שבועה פירושו, אני. מה זה נשבע? לא דווקא שאומר אני נשבע, אלא, עכשיו אני אמרתי, כאן הבאתי כמה נוסחאות ודיבורים שאנשים אומרים אותם. א', הבאתי כאן מה הדין הן צדק. יש בת משפט כאן בארץ שהדתיים צריכים להצהיר הן צדקי. נדבר לכם הדבר הזה, הן צדקי. היום הרב זה נכנס לסלנג. אה? נכנס בסלנג היום, אנשים אומרים את זה. בצבא אומרים מצהיר, מצהיר. לא יודעים מה זה, אתם אומרים בהן צדק. כן. טוב, בסדר, לא, זה מה העניין. אם המילים האלה הן צדק, הן צדקי, זה נדר, זה שבועה, ומה זה? אגב, אם מותר לי להגיד את הדבר הזה, אני, כאשר הייתי צריך להעיד על הדודה שהיא מבוגרת, אז ביקשו אותי שאני אגיד, נדמה לי הן צדק משהו, אני אמרתי, לא, אני לא רוצה. אני לא רוצה לסדת כל המעשה. קיצור, אמרתי לשופטת, הייתה שופטת, אני מוכן לחתום לך, אם יתברר ששיקרתי מה שעשו, כסף, מס, הרבה כל מכל כל. אמרה, אלא תיתן לנו הוראות, כיצד לנו את משפט. טוב, אמר, זהו, יצאתי. הדודה לא הפסידה. כשגמרנו את המשפט, ניגשה אליה שופטת, ובקשת סליחה, תסלח לי אם פגעתי בך, יש לנו הולכות במשפט. עכשיו, בקיצור, מה הדין לגבי המילים האלה? הן צדקי, הן צדק. האם זה שבועה? כי מה זה שבועה? גברה. האם זה שבועה או לא? אני מביא לכם פוסקים, לא באתי להכריע. יש ספר יסכיל עבדי של רבי עובדיה הדיה, אם שמעתם עליו. חבר בית הדין העליון, יש ספר, כולם יודעים אותו כאן, מי לא יודע, אבי אומר. שניהם אומרים שלא מצינו בחז"ל שזה כשבועה. אלא לשון זה, לאמת את הדברים בהן צדק, כמו שכתוב, הן צדק ואיפה צדק, שיש הן שלך צדק. כן דעת אבי אומר. טוב, אני דרשו חז"ל את הדבר הזה, שהן, כשאתה אומר כן, היא באמת. אז שני הגדולים האלה אמרו, יביע אומר ויזכיל עבדי, שזה לא שבועה ולא נדר. לפי זה יצא שמותר להגיד בהן צדקי. מותר להגיד באמת? את המילה באמת מותר להגיד? זה אני מגיע לדבר הזה. עכשיו אני אגיד לכם, אני לא... לא עיינתי בכל הספרים, הדבר הזה לגבי אין צדק. מה הם אומרים? שאמרתי. מה באמת הלכה למעשה? ידוע לי ש... מה עושים היום? לא אומרים אין צדק, כן? נזהרים. אבל לפי מה שאמרתי, יזכיל עבדי ויביע אומר, שני הגדולים האלה אומרים זה לא שבועה. אני אביא ממשיך הלאה. מה הדין כאשר אדם אומר כן, כן, לא, לא. מי שלמד מסירת ישרים, זוכרים שמסירת ישרים אמר את זה? בקיצור, כתוב מרן ר' ל"ז, סעיף ה'. מרן מתחיל בהלכות נדרים ברש ג', רש ג', אומר ככה, האומר פעמיים על דבר, דבר אחד, עשינו, או לא עשינו, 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 או לא עשינו, לא עשינו, הוא אבי שבועה. כאמור, מה זה שבועה? על הגברה, נדר על החפצה. אומר מרן אבי שבועה, אבל לא גמרתי. והוא שהתכוון לשם שבועה. אם באמת לא התכוון לשם שבועה, משמע לו. במה דברים אומרים כשאמרם זה אחר זה בלא הפסק, אבל אם מבקשים
ממנו, הוא אמר, לא עשינו, ביקשו עוד פעם דבר אחר, זה לא כלום, להביא שבועה. כל מקום הדבר הזה, שמה אומר מרן? הן, הן, אם יתכווה לשם שבועה, שבועיים לא, לא, לא. כן, הרבה ראשונים אומרים את זה. מסילת ישרים כתב, להיזהר שלא לומר הן, הן. מסילת ישר לבת שלום, לא, הוא תמיד חכם גדול. לא רק במוסר, תמיד חכם גדול בנגלה. לא לומר כן, כן. הוא לא אמר אם כתב לשבועה, כי נראה שאפילו בסתם. יש ספר, יעלזו חסידים, שמעתם עליו. יעלזו חסידים של רבי אלעזר פפו. הוא אומר, כאשר תאמר הן כפול, קיים מה שאמרת, כי הוא חשוב שבועה. היום דרך אנשים ששואלים... רק רגע, אני אגמור את זה אחר כך. ויש עוד שמחמירים בח, רבי יוצר קיש בית חדש, בשם הרשל, שיטת הרבד, אביא שבועה, גם לא נתכוון לשבועה. קיצור, למעשה דעת מרן, כן, כן, לא, לא, אם לא התכוון לשבועה, לא. אבל יש אומרים שכן, שמעתם, כן, בכבוד. זה דרך, אנחנו שואלים את הבן אדם, תראי, אתה קורא לך, אתה אומר, כן, כן, יהיה מרחב. זה קושמיים, קרים, קרים. דרך שבני אדם מתבטאים. מה? היום זה בעצם דרך שבני אדם מתבטאים. שואלים אותו, אתה תבוא לך, אתה אומר, כן, כן, אני בא, אני חושב ש... זה דרך שאנשים מתבטאים ביום יום, בוא, לא מתכוון. אבל הוא לא מתכוון לשבועה. זהו, זה מה שאומר, טוב, אני אמרתי את שלי, הבנתי את דבריה. טוב, מסוות היפה. רגילים היום לומר, כן, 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 כן. לא מתכוונים לשום דבר. שגרת לשון, כן, כן, כן. יש כאלה שאפילו כפם, כן, כן, כן. בכל מקום, אני לא מציע שהדבר הזה לומר אותו, כי יש פוסקים שאומרים שאפילו לא יתכוון לשבועה, זה נקרא, נחשב כמו זה. וצריך אתרה. עכשיו, מה עושים כאשר מזמינים אותו לחתונה, מה הוא אומר? כן, כן. אל תגיד כן, כן. לא יודע מה אני אגיד. טוב, אפשר להתקדם? המילה הזאת, באמת, באמת, אם יתכוון לשבועה, באמת ישבועה, אפילו במילה באמת מלבד. תודה, תקדם את זאת. ברוך אתה. עשיתי קר, טוב, בסדר. הוא אמר לי לא לשים, עשיתי קר, אבל הוא אמר לי לא לשים קר, כי זה לא טוב לגרון. שיגיד, לא, טוב, לא נורא עכשיו, מה שהיה. מה המילה הזאת באמת, אם אמר אותה, לשון שבועה, אם התכוון לשבועה, זה רע אמת, זה רבי, זה רע אמת. אחד גדול לספרד, הוא חיבר ספר, סיכום כל התנ"ך, כל השס. סיכום של כל השס להלכה. ספר עבה. מה זה עדיף? לא ב... הלכה. קצרה, קיצר כמה שאפשר. הוא אומר ככה. עדיף? מה? עדיף? לא, אין לי עייף, מה קרה לך? עריף לך. זה נעומי, תודה. ברוך אתה אדוני, אלוהינו מלך העולם. שהכל נהיה בדברו. בקיצור, זרע האמת, שיטה מקובצת, ילקוט מעם לועז, הרדב"ז, רבי דוד זמרה, הוא היה במצרים, אפשר לומר שהרדב"ז הוא מחכמי הראשונים. ויש מחמירים, אפילו הוא לא התכוון לשבועה, אם אדם אומר באמת. זה מי אמר את זה על קוטיון, נעום לעוז ועוד פוסקים, בקיצור. אני ממשיך. אם אדם אומר באמונה, הרב מה אומר? בשלמת זעין. רגע, אבל מה הרב אמר על באמת? באמת, עכשיו עיקר ההלכה באמת, בעצמי אומר את זה, שאם לא יתכוון לשבועה, לא שבועה. אבל יש פוסקים שמחמירים ממילא להיזהר, לא לומר את המילה באמת. ואם אמר, אולי צריך התרה. אני ממשיך. אם אמר באמונה, הרמה אומר, ויש לה מזהים.
הרמה אומר, אותם הרגילים, לומר בלשון הקודש, אמונה, אעשה באמונה, או לא אעשה, אף על פי שאין כדי זרוזים, מכל מקום, בעיית תרה. בקיצור הדבר הזה, אני רק שואל אתכם, מה קורה כאן? מה ההבדל בין באמת לבין באמונה? לדעתי, צריך להיזהר בדבר הזה. באמת ובאמונה בשם לא לומר, אם אדם אמר, נכשל, יצטרך התרה. כל מקום כאן אני מפסיק את הדבר הזה, אומר לכם. אני עשיתי את זה בישיבה הזו, פעם, כאן ושם, כמה פעמים עשיתי, לא רק כאן, בכל מיני מקומות. שם ושם ושם. אמרתי שאני מוסר מודעה בשם כולם כאן, שכל דבר מצווה הוא הנהגה טובה, שאני אנהג אותה פעם, פעמיים, שלוש, עשרות פעמים. אני אומר את זה שאני רוצה לעשות הכל, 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 הכל. לא נדב לקבלה, לא מחייב אותי. אני מוסר מודעה עד הסוף. והדבר הזה יועיל, למשל, אם אדם נכשל ואמר באמת, הוא אמר באמונה, יכול להיות שלא צריך התרה. שחייב להגיד שאומרים בלי נדר? הדבר הזה, מה שאמרתי, יועיל שבמקום להגיד בלא נדר. כי לפעמים אתה לא רוצה להגיד לבן אדם בלא נדר, כי אז זה יבין שאתה לא בא. אתה, הוא. הוא. אומר לו, אתה בא לחתונה, אז אומר לו, בלי נדר. אם אני לא בלי נדר, הוא מבין שהוא לא בא. תגיד לו, אני בא, וכבר מסע מודעה לפני. לא. מה שאמרת זה שאלה יפה, כי נכון מה שאמרת, כשהוא אומר בלי נדר, אנשים מבינים שלא יבוא. לא ככה? אז הוא עכשיו מוסר הודעה. על זה נאמר, לימדו לשונם דבר שקר, העווה נלאו, התעייפו מהשקר עוד ועוד ועוד ועוד, מרוב הדיבורים של שקר. אני אומר דבר זה מצוי, אני ממשיך. השאלה, הרב, כל פעם זמן צריך לחזור למודעה הזו. אני חושב, לדעתי, אפשר פעם אחת בחיים, כן, אבל גם אם לא, פעם בשנה לעשות המודעה הזאת. זה נדרים, הרב, לפני ראש... נדרים זה משהו אחר. לא, לא, לא. בראשית כל, מה שעושים הטרנדרים, איך יועיל? איך יועיל הטרנדרים? מה שייך? אומרים, איך מתירים נדר? חרטה. בטח. חרטה ופתח, אותו דבר שבועה. פתאום אומר, מותר לך, מותר לך, מותר לך. מה מותר לך? הוא התחרט, לא אמר שום דבר. טוב, לענייננו. זה מצאו מה שרוצו לומר עכשיו כאן. בסימן רז דלץ, הלכות נדרים מתחילים בסימן רז גימל. מי שאומר לחברו, זה מצוי. אני אוסר עליך, לגעת בחפץ זה. אני אוסר עליך חפץ זה. שולחן ערוך כתב זה נדר. אדם יכול לאסור את שלו על אחרים. אדם יכול בהמה שלו לעשות במה שהוא רוצה. הנה חינמי שאדם ראובן הולך לצון של שמעון ואומר על זה בהמה, זו עולה, זו שלמים, לא שייך דברים בטלים. כלל וכלל לא. אין אדם יכול לאסור דבר שלו שלו. אבל זה של עצמו, מדי שכן יועיל. אם האדם אומר, הרי זו עולה, זה עולה, חטאת, חטאת, שם, שלמים, קורבן שיעים. כן, מעניינינו, אם האדם אסר על ספרו על חברו, אסור לנאסר ללמוד בו. כך כתוב בשקף א', מרן. אומר השח, לא דמי למודר הנאה משופר, מודר הנאה משופר, מה זה מודר הנאה משופר? לא רוצה לשמוע שופר יותר. כן, מה הוא אמר? מה הוא אמר? שונם עליי שופר. אסור לי לענות מהשופר. שאני לא ענה מהשופר. אז זה שבועה. אה, זה שבועה? כתוב עדה. שבועה פירושו מחליט היסור לגברה. נדר על החפצה. איך עשה את... בנדר, לגבי שופר, מה הוא אמר? קונם תקיעות שופר זה ענב. טוב, אומר, כתוב בהלכה, מותר לתקוע בו תקיעה של מצווה. מדוע? מצוות לא להניט ממנו. אם כן, לגבי עשר ספרו על חברו, הרי רוצה ללמוד, אולי תגידו, זה מצוות לא להניט ניתנו.
אומרים הפוסקים, שח אומר, לא דמי. משום שכאן, כיוון שיש להזכיר ספרו, להזכיר, זה לא מתבחינם, הרי זה נהנה. טוב, אני לא בא לפרש את העולם, זה לא ענייני. תוכל לפרש איך שתרצה. בקיצור, הדבר הזה, אסר את ספרו על חברו, עשו לנעשה ללמוד בו, וזה מצוי. מה לעשות עכשיו? צריך להיזהר, לא לומר את הדבר הזה, אני עושה עליך את ספרי. טוב, אני ממשיך. בחיי או בחיי פלוני, או בחיי נפשי, או כה אחיה שעשה כך וכך. או באבי ואמו. יפה אמרת, באבי ואמו. כתוב בפרשת שלח לך, ואולם חי אני. מי אמר אולם חי אני? לא, פרעה שם, מי אמר? חס וחלילה. איזה פרעה? ואולם חי אני וימלא כבוד השם את כל הארץ. רש"י אומר זו לשון שבועה. אם כן, איך אפשר להגיד בחיי נפשי וחיי דברים כאלה? אם כן, צריך להיזהר בדבר הזה. זה לשון שבועה. ואתם עושים את זה. בחיי? כן. אני ממשיך, נגיד ומצווה, ספר נגיד ומצווה, מה זה נגיד ומצווה של מי? נגיד ומצווה של? הארי הקדוש, ספר של הארי הקדוש, הוא אומר, ייזהר שלא יישבע בחי נפשו. אני עוד דבר קטן, ובזה אני אחזור לעיקר העניינים שאנחנו עסוקים. מרן אומר בסימן רשב, הנודר שלא אוכל, או שאוכל עמך. איך הוא אמר? אני נודר שלא אוכל עמך. או נודר, אני נודר שאוכל עמך. עכשיו, מה קורה כאן במשפט הזה? יש פה מצד אחד גברה. זהו, ערבב, שבועה בנדר. אז זה גם וגם? הנה, מה הוא אמר? אני נודר. מה זה נודר? נדר. שלא אוכל. אני, עצמי. זה שבועה, ערבב זה וזה. נדר על החפצה. אומר מרן, אפילו יד להביא. דלשון זה, לשון שבועה הוא, ולא לשון נדר. כך אומר מרן. אם לא שנדע לעשות מצווה, ומיהו כיוון שהעדנה עכשיו מרגלה בפומיודין של מנדר בעל נשנה נודרים בצורה הזאת, אין להקל, וצריך אתרה. מכאן אני לומד שאם הציבור נוהגים באיזה דבר, מחשיבים איזה כנדר, אז צריך אתרה. כשיש נדר בשבוע, מה גובר על מה? על מה? זה לא נדר, זה לא שבועה. שום דבר? לא, היה צריך להיות כך. נדר פירושו מחליט האיסור על החפצה. שבועה מחליט האיסור על עצמו, על האדם. מכל מקום בדבר הזה צריך התרה. יש חומרה מסוימת בנדר או בשבועה יותר מהשני? זאת אומרת, יש משהו חמור יותר? יש חמור, ודאי חמור שבועה יותר מאשר נדר. פשיטה זה כן. אבל כמו שאמרת, זה אני כבר ניגש לעניין. מרן בסימן רש"ג. מרן אומר, מי אמרתי את זה כמה פעמים, מה שבידי. מרן אומר, אסור לדור, חד וחלק. אסור לדור, בכל שכן שאסור להישבע. שבועה יותר חמורה מאשר נדר. היה כאן בישיבה, איזה אברך, לא נמצא כאן, לפני הרבה מאוד שנים, בא, אומר לי, נשבע. מה התברש? נשבע שלא ילמד עם חברו. עכשיו רוצה התרה. אמרתי לו, אני אין לי עסק איתך. למה נשבעת? מה זה? עבר איסור. אם אפילו נדר, עבירה, כל שכן שבוע זה עבירה. איך נדרת? אין תשובה. רבי גיטין אומרת שאנשים פחדים יותר מנדר מאשר משבוע.
אבל הלכה ששבוע יותר חמור מאשר נהדר. לא, אבל ב... מה שהעולם עושים זה משהו אחר. באישה. כן. שהיא... עם הגט נראה, מפני שהיא רוצה לקבל את כתובתה. לא יכול להיות. אולי מה שהם חושבים כך, זה לא אמת. בקיצור, מרן אומר, עשו לי דור. ולא רק שעשו לי דור, מרן אמר, עשו לקיים. עשו לקיים את הנדר. אלא מה? ללכת שלושה שיתירו לו. זה מרן אומר בסימן רז ג' סעיף א' ג' ב' ג'. אומר מרן שאפשר, אני לא בעד זה. אני בתור עצה טובה, לא נודרים. מי שנודר או נשבע לקיים את המצווה, זה יביא אותו גם דברים לחולין. לכן לא הוציא את הנדרים והשבועות מהלקסיקון שלנו. טוב, עכשיו אני קורא כאן, אולי אכנס לעניין. טוב, אכנס לעניין כפי זה מצוי. כיצד מתירים שבועה או נדר? העיקר הוא חרטה. חט, רשת, חרטה. אולי כאן אני מוכרח להגיד את זה, מה ההבדל בין התרה לבין הפרה. מה ההבדל בין התרה לבין הפרה? מי עושה הפרה? או בעלה. הבעל או האב? אביה. ביתו, איזה ביתו? ביתו שלא קידש אותה עדיין לאישה. לא, היא לא גדולה. אם היא גדולה, אם היא גדולה אין לו שום. טוב, קיצור, זה הפרה. מה זה הפרה? שלא חל בכלל. כן, חל. ועכשיו הוא מתאר. כן, הפרה פירושו מכאן והלאה, הוא מוריד את זה, מכאן, לא מהרים מההתחלה. התרה פירושו שהוא מוריד את הנדר מעיקרה. למשל, אדם שנדע, שהוא אמר, לא, אמר, הוא לא יקדש אישה שיש עליה נדרים. אם האישה הזאת נדרה והתירו לה, אפשר לומר זה אין עליה נדרים. או שהוא אמר, אני בחיים לא אקח אישה מהעדה מסוים. משהו כזה. שהרבה שם הוא יקרה, לא יקרה נדר? לא, הוא נקרא נדר. הוא עשו אחר. לקח. עוד פעם, תעזור לי לשון. אישה נדרה. אני אומר משהו אחר. נדרה, מה שאמרה, הרי אני נודרת, או קונם, לא יודע מה נדרה. אולי דבר אחד, אני חושב שלא לשלוא, זה מעכשיו. האב והבעל, בכל אופן הבעל, מתי יכול להפר, מה יכול להפר, לא כל נדר. החכם, שלושה, יכול להתיר כל הנדרים. אחר כך אני אגיד איך. אבל הבעל והאב, הבעל, מה יכול להפר? רק? ביום שבוע. לא על זה. עינוי נפש. על גופה. עינוי נפש, עינוי נפש. ובינו ובינו. מה זה עינוי נפש למשל? אם היא נדרה שלא תלך לבית אביה, נגיד השבוע אחד, זה עינוי נפש. זה עינוי נפש. נדרה שלא... שלא לשורר. לא לשיר. זה עינוי נפש. נדרה שלא תלך במחול, בריקודים. זה עינוי נפש שיכול להפר. נדרה... של, אמרתי שלא ללכת לבית אביה. או יפה, דבר פשוט. נדרה לא לאכול הבטיח. יכול להיות או שבוע או שבועיים, חודש ודאי. זה עינוי נפש. נדרה שלא לאכול פירות ורקות, כל הדברים האלה. נדרה שלא לשתות קולה. מה? נדרה שלא לשתות קולה. בגלל זה לא בריא. זה לא בריא. אז זה בריא לו, זה לא נוגע לנו עכשיו. האם חל הנדר או לא? למה לא? זה נדר. בקיצור, הבעל יכול להפר רק מכאן והלאה. אני אגיד את הדבר הזה שלא אשכח. יש דין, נדר ושבועה. איך מתיר נדר ושבועה? בדין, שלושה. מי זה מה שלושה האלה? לא צריך להיות תמיד החכמים, אלא פלורים. אני פעם אחת, כדרכי, בא זמן לישיבה. לא זו, לפני הרבה מאות שנים, מאות. אני בא לישיבה, הישיבה סגורה. מה יש לי לעשות? איפה אני אהיה? היה לידי בישיבה ממש. אולי 2 מטרים
בית כנסת. אמר, זה נקרא זה בית כנסת. חלץ ראשה, אני מוצא כמה זקנים קוראים תהילים. והנה נכניסה אישה או איש לא זוכר. אמרה שהיא נדרה. אמרו לה, תיתן כסף, נתיר לך את הנדר. שלוש עבר, מחול לך, מותר לך, מחול לך. למה כסף? מה? לצדקה, להם, תרחו, כביכול. אמרתי להם, צעקתי להם, מה קורה איתכם? מי שמכם להתיר נדרים? אתם חכמים, מה אתם יודעים? סתם מתיר, שנדרה נדר. נזבתי בהם, אמרתי, גברת, התרה של נדרים בטלים. צריך התרה ממש. איך מתירים? חרטה. חרטה וגם פתח. סתם להגיד מוטלח, מוטלח, זה לא כלום, זה דברים בטלים. מה זה התרת נדרים שעושים בכיפור וזה? זה הכל שטויות? טוב, אני רואה שאתה לא מכריח אותי להגיד דברים שאני לא רוצה. טוב, אני יכולה להגיד, אתה אמרת את זה. זאת האמת. זה לא מיקוד. זה דבר שיפצע אותי. אני בכל אופן הולך בכיוון הזה, אני מניח שאתם לא. הטור. בסימן תריאת, תריאת, אורח חיים, אומר, אבל רב נוטרונאי, נטרונאי, מי זה רב נוטרונאי? גאון. גאון. כתב, אין נוהגים, לא בשתי ישיבות, היו בבבל שתי ישיבות מיוחדות, שהיו גדולי עולם שם, לא בשתי ישיבות, ולא בשום מקום, להתיר נדרים, לא בראש השנה, ולא ביום הכיפורים, אלא שמענו שבשאר ארצות אומרים כל נדרי ושרי וכל נמי וכל נחי. אבל אנחנו לא ראינו ולא שמענו באבותינו שהדבר הזה כן לומר. דמה מועילה תרה על מי שמתנים אחר נדרו. אלא אנחנו לא נוהגים לומר את זה. וכן כתב רבי גאון, כל מה שאומרים, כל נדרי ושרי וכל נמי וכל נחי, אגב, מותר לספר על עצמי, אני לא מצחש על זה. שיגידו, אני חוזר, בתור דקלום. רבי גאון, בקיצור, הגאונים לא היו אומרים כל נדרי וישרים, מי זה גאונים? לא גאונים של זמננו, רבי גאון, רב סעדיה גאון, רב נתרונאי גאון, גאונים, תקופת הגאונים הייתה תקופת. גאונים, לא היו אומרים כל נדרי, אחרי הסבוראים. תנאים, אמוראים, סבוראים, גאונים. אחר כך הראשונים. הראשונים, הריף עליו השלום. הרמב״ם. אז הרב, אדם לא יכול להתיר נדר שהוא לא יודע על מה הוא נדר? זאת אומרת, בן אדם חושב שיש לו נדר, יש לו איזשהו נדר מסוים. איך הוא יתיר? הוא רוצה להתיר. התרת נדרים יכולים רק על ידי שלושה. הוא מתחרט, בסדר. זה משהו, לא, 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 משהו. הוא לא יודע על מה. לא ככה. מה אני אעשה לך? זה לא הלכה. אם אדם רוצה להתיר את נדרו, אין דבר כזה. צריך לפני שלושה, אתם רוצים שאני אגיד, כל אחד מושך בתי מכאן, איך מתירים נדר? העיקר הוא בהתרת נדרים שלושה, כן, שלושה. כתוב שאחד גדול הדור, היום אין לנו דבר כזה. למשל, אם הרב עובדיה, זכרו לברכה, אם היה חי בדורנו, לא יכול להתיר, אלא שלושה. שלושה, כמו בית דין. השלושה האלה, הוא בפניהם, זה שנדר, הוא נשבע, הוא אומר, אני מתחרט, בטט, אני מתחרט שנשבעתי, הוא אומר, אני מתחרט שנדרתי. זה העיקר ההתרה. עכשיו הוא אומר מה הנדר? ואומרים לו, כן, כן. אתה מפרט את הנדר? כן, כן. עכשיו הם אומרים לו, אפשר לומר לו, מוטלח, מוטלח עכשיו פעמים, או מוטלח עכשיו לך מחולח. שלוש פעמים. זה לחיזוק, ואז הנדר והשבועה יורדו מהפרק. מה עם חרטה ופתיחה? מה? מה שאמרתי. העיקר התרת נדרים זה חרטה. האם זה ברור? חרטה. מי שמתחרט, אני מתחרט למה נדרתי, אני מתחרט למה נשבעתי. מה עושים היום? עושים גם פתח. אם הייתה יודע שכך וכך הייתה נודר, לא הייתי נודר.
מכניסים גם פעטה בצורה זו להתיר נדרים או שבועות. זה לגבי, עוד מעט אני, זה לגבי מה? לגבי התרת נדרים שמי מתיר? רק שלושה, ביתים. והתרה, מה עושה התרה? עוקרים את הנדר, את השבועה מעיקרו, שלא היה בעולם. לגבי הפרה, הפרה, מה זה הפרה? ניקנו לעבר. ניקנו לעבר, חלש. וחוץ מזה, התרה, אפשר להתיר הכל, אם הוא מתחרץ. הפרה, לא כמו שאמרתי. למשל, אני אגיד דבר שלא יכול להפר. אם האישה נדרה, אתה יכול לעזור לי. מה האישה, מה הבעל יכול להפר? רק נדר, היינו נפש, או בן דולבנה, היינו נפש. אז לא ללכת דחוף. מה? זה לא היינו נפש. זה היינו נפש. ללכת דחוף? ודאי. לא לדבר עם חברה שלא מסוימת. זה גם כן, זה היינו נפש. לא לדבר עם חברה שלה. זה עינוי נפש, זה עינוי נפש שלה. דברים פשוט. אבל על מנת שתעשי מעשה מסוים, בלי... אתם רוצים דבר שם בעינוי נפש? כן, תן לנו דוגמה. אני, מה שאני יכול... אדון נכבד, עינוי נפש בהלכה כתוב, אפילו לא תתקשט, לא תתקשט, פרקוס, לא ללכת לבביה שבוע אחד, לא לאכול אבטיח, שבוע אחד, דברים ממש נורא. לא ללכת במחול. מי היום אישה הולכת במחול? לא, זה עינוי נפש. קיצור, כמעט כל דבר זה עינוי נפש. לענייננו, הבעל יכול להפר עינוי נפש, כאלה כמו שאמרתי, אומר מופר, ומתי זה? ביום שומעו. למדנו איזה פרסת מטות. מה יהיה כאשר הבעל שמע היום, היום, איזה יום היום? ‫נמשים בשביל... ‫שמה, שהיא נדרה או נשבעה. ‫היה עד השקיעה. ‫מתי יכול להתיר? ‫עד השקיעה. ‫מהעמוד השחר עד השקיעה. ‫מה ידין? ‫הוא לא ידע שאפשר להתיר. ‫טעה. ‫מה עשה? ‫לא ידע. ‫לא ידע. ‫לא ידע. ‫לא שהוא ידע מה שהיא נדרה. ‫לא ידע שיכול להתיר. ‫לא ידע שיכול להפר, לא להתיר. ‫להפר. ‫להפר. הוא לא ידע שיכול להפר. מה עשה? לקח כמה ימים, בא איזה רב, שאל אותו, הרב אומר, כן יכולתו להפר. האם באותו יום, למשל, השבוע, עכשיו שני, נדר בשני, כן, נשאר בישיבה. קיצור בא, אחרי כמה ימים שאל אותי. אני אומר לו, כן אתה יכול להפר. האם ביום שאמרתי, נגיד יום חמישי, יכול להפר או לא? אומרים שכן. זה חידוש גדול. עד השקיעה. יום שומעו. קוראים איזה יום שומעו? לא ידע. לא ידע. כשהוא יודע. זה שמוע, זה גם להבין. אבל בלילה זה עד יום הבכורה. עד השקיעה. אז זו עת. אתם רואים, משכתי מותי מקומות אחרים. עכשיו, בעניין כל נדרי. כפי מה שאמרתי, הגאונים לא היו אומרים כל נדרי. יש לי כאן רב עמרם גאון, שמעתם עליו. הוא. בסידור שלו אומר שיגרו מבטיפתא, שיגרו, שלחו מבטיפתא, מבטיפתא הקדושה, שמנהג שטות הוא להגיד כל נדרי. ואסור לעשות כן. הריבש, מי זה הריבש? הרב בר ששת. מה? שבכל הישיבות, בכל המקומות אומרים. כן, לא, להפך. אז לא. לא, שואל למה היום, נפוץ המנהג. היום עושים הרבה דבר. אני... יש דברים שאני מתערב בהם, יש דברים שלא. אני לא... אני אומר לכם, כאשר אומרים כל נדרי, אתם יודעים מה מוצא להם בעיניי, הניגון טוב. אבל המילים לא מעניינים אותי. אני לא אומר, כן אומר, לא אומר, זה לא מעניין אותי. ראשית, אני לא נודר אף פעם, לא נשבע. ואני הולך, כפי הגאונים, מה מדגיש? כל הגאונים. והריבש אומר לא לומר כל נדרי. הגאונים. הריבש, אומרים שזה כלפי שמיא, בן אדם שחס שלום קיבל נידוי כלפי שמיא, אז... לא, נידוי, מה שאחר, אבקש, לא להעריך, אבקש. נדר,
מה זה קונה מי, קונה חי, קונה סי, מה זה הדברים האלה? לשונות, כינוי, כינוי, במקום נדר. הדברים האלה, לפי הגאונים, לא לומר אותם. אז למה אומרים ספר כמדרה, יש לו מעלה גדולה לקנות אותו? מה? או שזה שני דברים שונים. לקנות את הספר הראשון של כנדרה. שמרחם עלינו. אתה רוצה שאני אחראי על כל העולם? אלפי שקלים שילמו איזה בבית כנסת שלו. אם היו בא לשאול אותי, הייתי אומר, במקום שתקנה כל נדרה, איך תקנה את הכסף הזה לאיזה אברך מהישיבה כאן, שאין לו מה להתפרנס? לא לקנות. אל תקנה. הרב, זה טוב, זה הרב אמר בבית כנסת. הרב אומר כל מה שעושים ממנו, מה שכר רב, משמע שהוא לא... לא, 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 אל תגיד את המילה, זה לא יפה. עכשיו ככה. אם הנדרים האלו של בית כנסת, אם הגבאי הוא נאמן, אני מבין. מה תגידו שהגבאי לא נאמן? מספיק מה שאמרתי. יש סידור רב עמרם גאון. הוא אומר ככה, שיגרו מפטיפטה. שיגרו, שלחו מפטיפטה קדושה, שמנהג שטות הוא, ואסור לעשות כן, ביחס כל קונני הזה. גם הריבש אומר, טוב הדבר שלא לאומרו. הרב בר ששן, מי שרוצה, שין צדיק דלת בתשובה. כלל, כך מנהג קטלוניה, קטלוניה. מה זה קטלוניה? קטלוניה? קטלוניה. אני עכשיו יוצא, נתתי הסכמה, יצא עכשיו סידור כמנהג קטלוניה. מי אלה? הרמב"ן, רבי יונה, הריבש גם כן, כל גדולי ספרד הידועים, רמב"ן, רבי יונה, אם אתם זוכרים, היו מתפללים כך. בקיצור, הוא אומר כאן, מנהג קטלוניה לא לומר את הכל נדרי. הגאונים לא אמרו אותו, מנהג קטלוניה לא, שיבול הלקט, הביא, רוב הגאונים מוחים לומר כל נדרי, לפי שאין בו שום תקנה, רק חיסרון. המאירי, מי זה המאירי? רבי מנחם המאירי, אחד מהחכמים הראשונים, היה מלומד, אומר שהיה מלומד באוניברסיטה, נתן שוב באוניברסיטה, מלומד גדול. הספרים שלו יפים, סודרים. מאירי, שמעתם עליו? כן, כן. טוב, המאירי אומר, יש לו חיבור תשובה. הוא אומר, הביא דברי הגאונים שלא לאומרו, לא לאומר שלא, כיוון שגאונו עולם. ואני אומר לי, מפני זה נהגנו שלא לומר נושא הכל נדרי כלל. ולא, שלא לזלזל בנדרים. הרדב"ז, מתי היה הרדב"ז? כפת הבית הספר. כן, יפה. הוא אומר, יש קהילות במצרים נוהגים לא לאומרו. והוא אומר, גם הרמב״ם לא הזכיר את הנושא הזה כל נדרי כלל. הרמב״ם הביא את התפילות. אני אמרתי את שלי עכשיו, אני יודע שאתם לא תשנו שום דבר, אבל בכל מקום... אבל זה תמפו את כל הופיעות. אבל אריה היה אומר את זה, הרב. אריה, תשמע. אני אומר שלי, אני בכל אופן, לא לסמוך על זה להתיר נדרים, זה לא שייך. אף אחד לא יאמר את זה. אדם שנדן נדר נשבע, לא יכול להתיר במילים כאלה. צריכים שלושה שיתירו את זה. יפה אמרת. יכולים להיות שלושה, אפילו רגילים, העיקר שיודעים קצת כיצד להתיר. איך יודעים? חרטה. זה פתע וחרדה. אז עכשיו כל מי שפה יכול להתיר. טוב. הרב, השלושה צריכים להיות קשרים לעדות? יפה אמרת. כן. עכשיו טוב, נראה שהזמן רץ. עכשיו ככה, יש, אם אתם זוכרים, אמרתי את זה כאן, שהבעל ואשתו, מה נחשבים? אחד. זוכרים כמה דברים מצאנו? ‫שהוא יכול להיות שליח, ‫לבטל... ‫שלח את אשתו? ‫כן, לא. במקום אשתו הוא יכול... ‫או, במקום אשתו. ‫הבעל יכול לבוא במקום אשתו, ‫מה לעשות? ‫להפר את נדרה. ‫לא. ‫להפר
לא, לאפר הוא בעצמו. הבעל יכול להיות שליח של אשתו. נגיד, אני אגיד, איזה דבר אתם חושבים שאין בו עינוי נפש? שאין בו. אין בו, איזה דבר? לא ללבוש בגד כחול. בגד אדום. לא, בגד כחול, דם, משהו כזה. בגד אדם לכם, נתיר. אתה מושא אותי. נגד ההלכה, לא, זה משהו ש... אני יודע, אל תחשבו, אם היא נעדרה נהדר, שאין בו עינוי נפש. כאילו הוא אומר... שהוא לא יכול להפר. אז מה עושים? הולכים לחכם, שלושה. בקיצור, מה זה שלושה? שלושה הם המתאים, כמו בית דין. אם האישה לא יכולה לבוא לשלושה האלה, האם הבעל, יכול להיות שליח, צורה אחרת, היא לא יכולה לבוא. האם היא יכולה לשלוח? אני אומר את כל מה שיש. אביה, אחיה, בנה, בנה. הנה אמרתי ארבעה דברים. אביה, בנה, מה עוד? אחיה, בעלה. מכל ארבעה האלה, האם יכולה לשלוח אחד מהם להתיר את הנדר? רק את בעל. לא. מה ידוע לכם? מה? זה רק, אמרנו, רק הבעל. הבעל לבד יכול. למה הבעל כן? למה הבעל כן? בעל אשתו אחד. האבא וביתו, לא. הבעל יכול להיות שליח. עכשיו, הפוך. מה יהיה הדין? השלושה שיושבים, מה שהוא שאל עכשיו. השלושה שיושבים. האם יכול להיות האבא מתוך השלושה? כן. שמדבר. האם אחיה יכול להיות מהשלושה? כן. בנה יכול להיות מהשלושה? כן, כן, כן. האם בעלה יכול מתוך השלושה? לא. נביא רק שתיים. טוב. הרב, ואם הם לא דתיים, השלושה? אם הם? לא דתיים. לא, לא, לא שייך, לא. אני חושב, אני, כיוון שהיא... פעם אחרית, דבר אחד, כתוב ככה במרן, ראש י' ד' דברים המותרים. אלו שמתירים את הנדר, חייבים לדעת את הנדר? לא, שמעתי. אלו שמתירים את הנדר, האם הם חייבים לדעת מה היה הנדר? טוב, שאלת. לא חייבים. לא חייבים? לא. אחד כן. אחד. אחד כן. והם אומרים, שרוי לך, שרוי לך, שרוי לך, או שרוי לך, מחול לך, מוטל לך, ובזה. אחד כן, שעל ידו סומכים. אגב, פעם לא צריכים שלושה שמתירים את הנדר, אלא... אחד. בטח. אחד גם. לעניין, אפשר... כתוב במרן. דברים, אני חושב ש... מצוי הדבר הזה. האם נהגתם או אמרתם ללכת לכותל המערבי לבקש... על שידוך, או על זה, או על זה. כן, יש כאלה. מרן אומר ככה, דברים המותרים. היודעים בהם שהם מותרים. האדם ש... נהגו בהם איסור, האדם נהג בהם איסור. איזה דבר, דבר המותר נהגו בהם איסור, איזה דבר? תגידו לי מה? מחיבה באופניים בשבת. טוב, יפה. הבן איש חי מתאים. אבי כאילו קיבלו עליהם בנדר. אני חוזר, דברים המותרים, והם נהגו כך, כמו מויסור, קיבלו עליהם בנדר. ממילא... ממילא... ממילא צריך התרה. אבל אני ממשיך. מי שרגיל להתענות תעניות שלפני ראש השנה, רוצה לחזור בו, צריך ששלושה שיתיר לו, אם בשעה שיתחיל לנהוג. היה דעתו נהוג כן לעולם, נהג כן, אפילו פעם אחת, צריך התרה, ויפתח בחרתה שמתחרט. לפיכך, הרוצה לנהוג קצת דברים המותרים מסייג או פרישות, יאמר בתחילת תקנתו, בלי נדר. לא מקבל אותם בלי נדר, בלי נדר ובלי קבלה. אבל מה שאמרתי מקודם, זה יועיל כל הדברים שבעולם. יש הרבה בהלכות, דרים מה שניתן לעשות. בכל אופן, העניין של דרים, מרן אומר, אסור לדור.
וכל שכינה שעשו לי שווה. אני אמרתי לכם מה שהיה לי ניסיון קשה, לא מותר לספר, ובזה אני אסיים. היו 10 אברכים. קיבלנו, 10 בתוכם, צו גיוס. צו גיוס, אתם יודעים מה זה צו גיוס? טוב. אבל זה באמת טעות. הלכנו ל... משה טעים. שמלר, לא, מזכיר ועד הישיבות. טטלבוים. טטלבוים. שם נפטר. באנו, באו אליו, אני לא אוהבתי. מה זה טעות? המחשב, יש לו טעויות, יש לו שטויות. אז מלאלתי את הסולד. כמה אנחנו היינו? 10. השאר, מה עשו? אמרו, טעות או לא טעות. עזבו את הבית. שכאשר יבוא ג'יפ, ג'יפ צבאי לבית, לא נמצא. ובינתיים יתוקן. אני לא... מה עשיתי אני? איפה הצבא? שנלר, שמעתם על שנלר? כן. אני הלכתי לשם על שנלר. מצאתי קצינים, יש להם חכים עם הרבה חיילים. טוב, כשהגיע, שאני אדבר איתו. עכשיו תגידו אתם, האם ראו לי דור עכשיו? מה שאני אלמוד כמה הלכות, כמה תהילים. יכול להגיד, לא. לא נודה, לא נשבע, אימא שיהיה. קיצור הגיע תורי, אני אומר לו לקצין, התורת זה צו גיוס, זה טעות. הוא אומר לי, טעות או לא טעות? אני רואה כאן צו גיוס. עכשיו תגיד לי, אני משחרר אותך עכשיו, בתנאי. אתה במחר, האם הפקלח? מה זה פקלח? תיק, תיק כל הדברים. כן. מה אני צריך להגיד לו, כן או לא? לא. מה? לא. אמר במקומי. אבל הרי אם אמר לו לא, מה יעשה? יגייס. אמרתי לו, אני לא מדבר שקר, לא. לך הביתה. טוב, זהו.